שלום וברכה לכולכם וערב שבת שלום. אנחנו שומעים על יעקב ששולח מלאכים ורש"י אומר לנו מלאכים ממש. מה פירוש מלאכים ממש? והכוונה היא, אומרים לנו רבותינו מקובלים, ממש זה ראשי תיבות ממצוות ומעשים טובים שעשה. אדם במו מעשה ידיו מייצר מלאכים. המלאכים האלה יכולים להיות מלאכי חבלה, כיוון שהוא היה שטוף בזימה לעשות את העבירות, או מלאכי קדושה, כיוון שהאדם באמת הייתה לו התעוררות של קדושה בתוכו כדי להגיע ולעשות מצוות. בהתאם לכך, אנחנו מייצרים מלאכים, והמלאכים האלה הם הילדים שלנו, והם אלה שגובים מאיתנו, מבקשים מאיתנו אוכל, מזון. מה האוכל הזה? האנרגיה שלנו. לכן אדם מרגיש עייפות גדולה מאוד, או אדם מרגיש, להפך, התעוררות מאוד גדולה. הרי שאלה הם כל מיני מלאכים שהוא יצא במו מעשיו, או בגלגול שעבר, או בגלגול הזה. כמובן שיש עוד דברים, יש עין הרע שאחרים עושים לנו ומה שלא, אבל כל אלה מעייפים מאוד את האדם וגוזלים ממנו את האנרגיה. ולכן על האדם להתנקות מעין הרע ולהתנקות מעשים שליליים ולחזור בתשובה, ואז אותם מלאכים לאט לאט ייגמרו, ילכו ויכחדו, ואנחנו נישאר צדיקים בעולם הזה ולעולם הבא. כל טוב, שבת שלום.